זה חסד הבורא, שכל המדינות האלה שיתפו איתנו פעולה. ארצות הברית, אנגליה, במידה מסוימת צרפת, ואפילו ירדן. ירדן, שמצד אחד אויבת שלנו, ומצד שני נלחמה בנו. אני מבין למה, יש להם אויב משותף, הסכנה האיראנית. אבל הכל מן השמיים, שפתאום כל אלה, יש להם אויב משותף איתנו, אז אנחנו כבר לא מבודדים, ולא יחידים מול הסכנה הגדולה הזאת. והקדוש ברוך הוא עשה איתנו נס גדול, ש-99% מכל כלי המשחית הושחתו בלי לפגוע בנו. ומה שפגע, פגע ביותר במקומות ולא באנשים. היה נס גדול כל הסיפור הזה. ואנחנו עוד לא יודעים להעריך את גודל הנס. אז הייתה ממש ישועת השם, והחיבור הזה עם המעצמות והשכנים, ועוד כמה כנראה שאסור לספר, ואי אפשר לספר, ואני לא יודע, זה חסד השם. נס גדול היה פה.